ולא כמו בעבר, ולא כמו שדובר, הכל עומד, לא זר. נוני או אמנון, תחליטו אתם איך אתם קוראים לו, הגיע למקום שמעט מאוד אומנים מגיעים אליו. הוא שבר משהו בחוקי המשחק שנקרא אומנות. אנחנו מפרגנים לו, זה מטורף. זה חתיכת דבר מוזר. אז אני כלום. בן אדם שהשתגע. נוני. שבר פסיכוטי פלוס פוסט-טראומה. אז מה מפה בעצם? אני והחבר'ה נטפל בו, זה לא יעבוד, נחזיר אותו לפה. הדוד שלך מת, אתה חי. אנחנו נוציא אותך מזה, אתה שומע? זור אותנו, אתה דפוק. אתה צריך לספר לו על אמנון, כאילו הוא באמת הוא. כן, אני זוכר את זה. את זה הוא זוכר. מה שמגניב, שזה הקטע. Underground. Ladies and gentlemen, the one and only. אמנון! קבלו את אמנון! סגרו לו את הדלת ישר לבנים. ניצן, הגיע הזמן שתוציא לי תקליט. רותם, מי זה הבחור הזה שטועג עליי? אמנון. אמנון. איך לא זיהיתי אותך? הלו! רותם, זה יגזו, מה קורה? הדור הזה רכו. תגיד לי, עכשיו אם זיינת אותה. לך תזדיין! לך תזדיין בן זונה! פאק יו! ראית על הגזורה הזאת. בני, wait for me! מיליוני אנשים לבד, ואם כבר לבד, אז שיהיה בתנועה, שנתחמם, שלא נקפא, שלא נשתגע.